אני לא צריך להסביר לכם מה זה אסון טבע, נכון? זה גדול, זה מפחיד, וזה פתאומי. כמו למשל רעידת אדמה, כמו סופת טייפון, כמו שיטפון, או כמו בוחן פתע. גם לנו בכיתה יש אסון טבע כזה. קוראים לו גילי מגילי. זה לא שגילי לא יודע מה זה דאודורנט. הוא פשוט אוהב להסריח. הוא כמו גבינה צרפתית בלי העובש. בעצם עם העובש, רק בלי הסטייל. בשביל גילי, מה שיותר דוחה, יותר יפה. תלמידים, היום יש לי העונג להציג לפניכם את חיית המחמד שלי, איגי. איגי. פוצי מוצי קוצי, ציצו של איגי. אל תגיעי בי, מי כאן אוהב אותך? איך מילה. ואני רוצה להזהיר אתכם, חיות בר, שלוחות רסן שכמותכם. אם מישהו מכם יעיז להפיל שערה אחת ארצה מראשה של החיה חסרת הישע הזאת, אני אישית אדאג לשמר את הגבייה שלו בצנצנת פורמלין. והודעה נוספת, היום מצטרפת לכיתה חסרת התקווה שלכם מקרה אבוד נוסף. גילה חולת. נעים מאוד, גילה. אתם קולטים? גילי מגילי התאהב בגילה מגילה לא למרות שהיא הבחורה הכי דוחה בעולם, אלא בגלל שהיא הבחורה הכי דוחה בעולם. אתם יודעים, אם אני חושב על זה, אז הם באמת מתאימים. אבל אם אני ממש חושב על זה, אז... אוח, אתה מוכן אולי ללכת להביא לי את ארוחת העשר שלי? לחכות, גילי אביא. נראה אותו, תראה את השמגג היפיוף הזה, אה? יופ, תראה איך אני רואה חוט עליו, תסתכל. מה יש לו שאין לי, אה? מה יש? בחורות, הרבה בחורות. אני יודע שיש לו בחורות שפיץ, אני יודע. אבל מה יש לו שיש לו בחורות? מה? אופנוע. הרבה הרבה אופנוע. אופנוע? הדאווין של האופנוע מביא את הבחורות.
הרגש של המנוע בין הרגליים, זה מדליק את הבחורה. הבנת מה הרצל אמר? היא באה לך בקטע של, אולי אתה מגיע לסנטר? אתה מביא לה אותה באדישות, עם וואו, ותוקע לה. מבט, חזק, חזק בין העיניים. לוקח אותה טרמפ לתוך המצעים סטן. איפה אתה הולך? לקנות אופנוע. אופנוע. יאללה בוא, הבנות מחכות. כמה זמן לוקח לך? כבר התמלאתי אך בראשים. מה? לגילי אוסף ג'וקים מיובשים. גילה רוצה לראות? נו. מעיים של סבתא בת מאה של גילי. מצעים ותולעים. גילה רוצה לראות? תן לאכול בשקט. רוצה גילה להיות חברה גילי? לא. לא? למה לא? גילה מגילה גילי מאוד. למה גילי לא מגיל גילה? נו. אתה דווקא די מגיל בעיניי. אז למה לא? למה לא? מי יותר מגיל מגילי? מי יותר פויה מגילי מגיל? כן, אתה באמת דוחה. גילה לחשוב גילי דוחה. כן, אבל משהו חסר. מה? גילה תגיד, תגיד גילה לגילי. גילי יעשה הכל. הפרצוף שלך הוא חלק כזה. חצ'קונים! חצ'קונים! אילו היית מגדל איזה חצ'קון יפה או שניים, זה היה משנה את כל התמונה. אבל עכשיו תעוף מפה. אני לא צריך איזה אפנוע ב-80,000 שקל בשביל להרשים בחורות. אני מרחם על הגבר שצריך איזה אפנוע מאפן כדי להשיג בחורות. מרחם. נראה לך שהג'ינג'י צריך איזה אפנוע? אה? תבין, הג'ינג'י יש עליו שרמנטיות טבעי. שים לב. אלף! וואקה, אולי קקה מייקה. הרצל, מאיפה אני משיג כסף לאופנוע, אה? שלום, אולי אתם מעוניינים לתרום לקרן קיימת לישראל. יש לנו קבלות על סך 5, 10, 20 ו-100 שקל. יש לכם גם קבלות על $1,000? בינגו! אפילו לא אחד! שלום! אנחנו מתנועת הצופים.
באנו להטרים לקרן קיימת לישראל. יש לנו קבלות על סך 5 שקלים, 10 שקלים ו-1,500 שקלים. מומלץ. ערב טוב. ערב טוב. אולי אתם מוכנים להטרים? שלום, אנחנו בתנועת הצופים. באנו להטרים למען קרן קיימת שלך. יום טוב, אנחנו לא נראה יותר. את קרובת משפחה של זעפני? אנחנו מתנועת הצופים. אנחנו מתנועת הצופים. שלום. היי. אוי, איזה קרן חמור. לא יש לכם כוס מים? יש לכם פלייבוי? דרמתי דה. דומה לי יוחנן. הרחמנות. אתם מוכנים לתרום? חם לעזור, גילי, חם לעזור, מוכרח לעזור, ג'י, מוכרח לעזור. תרגע, דוחה, מה קרה לך? חם חצ'קולים על הפרצוף שלו, גילי. גילה אמרה, גילי אין חצ'קולים, גילי אין גילה. ג'י, חם ללמד איך חצ'קולים. מה הוא רוצה עם הגיל הזה? אני חושב שהוא רוצה חצ'קולים. רוצה חצ'קולים, רוצה. חצ'קולים. בבקשה. קח מהחומר הזה 3-4 פעמים ביום, והפרצוף שאני רק כמו איזה... פיצה, עם זיתים. חכה רגע. חברים שלך, הרצל וג'ינג'י, רוצים שתעשה להם איזה טובה קטנה. בינגו! גם אתם! מסכן שקטן שלי. אוי, אתה כל כך מכוער. אתה מקבל צ'קים. מה שאלוהים עשה לך. שיחקת אותה, אחי. כן. קח מהחומר הזה, זה יסדר אותך. ותראה לחברה שלך איזה גבר אתה! אה? יאללה, סע, סע. אוי! ממש מגעילים, אני מוכרחה להודות, בייחוד זה על האף, כל כך אדמומי ומלא מוגלה, מאוד מרשים. גילי חבר גילה, כן? חברים גילי גילה, חברים גילה גילה גילה, חברים גילה גילה גילה. גילי חושב גילה מגעילה מאוד. למה גילי לא מושך גילה? תראי, למשל, החבר הקודם שלי. הוא היה שולח לי בכל יום 40 פגרים של בואש. וזה שלפניו קנה לי בדיוטי פרי קרם גוף קוצ'יני בריח גללי זים. השאלה היא, מה אתה גילי מוכן לעשות כדי להראות את הרצינות של הכוונות שלך? גילי יעשה הכל! גילה, תגיד מה רוצה שגילי לעשות? גילי יעשה הכל, גילי! אני רוצה...
רוצה, אני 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 רוצה, את איגי! את איגי? כן, את איגי הקטן והמתוקי! פוצי מוצי קוצי, צ'וצ'ו שלי איגי. איך אפשר גילי לקחת את איגי מזעפני? זעפני להרוג גילי? איזה פגר שלו מצנצנת. אתה לא חייב אם אתה לא רוצה. אני יכולה לבקש מרוני פיצעוני, או ממתי מוגלטי, או דן פלצן. אבל אם אתה באמת רוצה, אתה תצליח. נכון? ואני שואל אתכם, משהו מכל זה נשמע לכם הגיוני? מצד אחד יש לנו את הבחורה הכי דוחה בעולם, ששולחת את גילי לצוד בשבילה איזה דרקון, והולך על זה. ומצד שני, הרסל וג'ינג'י חושבים שאופנוע יעשה את ההבדל. הלו, תתעוררו שם, הלו! שפיץ, נגיד לך את האמת, אם הייתי בחורה, לא בטוח שהייתי עולה איתי על האופנוע הזה. למה אתה פסימי? הבחורות, ממתי הן מבינות משהו באופנועים? איפה להם לדעת שזה אופנוע ב-100 שקל? כן, אבל אתה בטוח שזה נוסע הדבר הזה? יש איזה מנוע בכלל? יש איזה ברקסים? סבוך על הרצל, אחי. אני, גיסתי, בעלה, בן דוד שלה. נו, אתה מכיר את הקטע? נו. יש לו מוסך. טוב, נו, אתה יודע מה? גם ככה שילמנו על זה, לא? זה הראש. אתה בא לעשות איתי דווארות בבית ספר? דווארות? דווארות. דווארות. כן. יהיה בנות. יאללה! תחזיק חזק. איגי, זה אתה? אני? עד מסריחה, אני מכוערת. נו, איגי באמת תשלוט על עצמך. איגי! איגי? איגי! איגי, איפה אתה? איגי! איגי! איגי, בוא לאמא שלך, איגי! ברור שפטרנו. איגי! איגי! איגי, מה נשמע? איך את פרקת? אין! שאני אעצור עם הרגליים! איגי, איפה אתה? הלך הנורד! ג'י! תגיד, גילי, מה אתה? גילי, מה, באת להתחרמן פה? מה, את רוצה ממני? וואי! אתה יודע איך אני אוהבת את הירקון, גילי. זה כל כך מרגש אותי לחשוב על כל הג'יפה ששטה לה למטה. כל הביוב של העיר. תריח. גילי? מה באמת באמת הייתי רוצה? אם אתה באמת אוהב אותי, אם אתה באמת באמת חושב שאני מגילה? מגילה מגילה, הכי מגילה שיש, הכי הכי הכי. אז אם אתה באמת באמת רוצה אותי, אני רוצה שתרד למטה ותביא לי קצת מהאיכס הנהדר הזה, שתצלול פנימה ותביא לי קצת מהשיפה המקסימה הזאת שנמצאת על הקרקעית. נכון שאתה תעשה את זה בשבילי? אתמול, עבריינים צעירים שלי, נעשה המעשה החמור ביותר בין כותלי בית הספר. מעשה שהמעורבים בו עוד יתנו עליו את הדין. איגי, חיית המחמד שלי, איגי מחמל נפשי, שמעולם לא הרג זבוב שלא היה מת כבר קודם לכן. איגי בבת עיני נגנב
ויש לי השערה טובה מאוד לגבי זהותו של הפושע. איפה הפאום של הקטן שלנו? איפה חיפושית הזבל שלנו? איפה הספנקביות החבולים שלנו? מרגילי, מרגילי, שקית ההשפעה האנושית, איפה? גילי! גילי! מצאתי אותו במקרה, צף בג'ורה של השירותים של הבנות. בג'ורה? גברת זעפני. איגי. זעפני. איגי שלי. אוי, זעפני, התגעגעתי אליי. איגי! איגי! איגי מתוק שלי, איגי. איגי, איפה? איפה היית, איגי? הייתי מהמיון. אתה כמעט עשית את כיף לב מאמא שלך. לא פעם קטן שלי. איגי שלי. אל ציפוצי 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 שלי. ילד שלי. ילד שלי. הילי וגיל האלה ממש מגילים. עכשיו אני מבין למה אומרים שאהבה עיוורת. תנו לי להגיד לכם עוד משהו. היא לפעמים גם חרשת, צולעת, מכוערת וממש מגילה. אבל תשאלו את גילי. אף הר לא גבוה מדי, שום תאום לא עמוקה מדי, ושום נער לא מסריח מדי, כשיש לך בלב אהבה. זה מדליק את הבחורה. Gotta be cool, relax, get hit, get on my tracks, take a back seat, hitch home, take a long ride on the moonlight, it's all ready, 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 raise your little thing all the time. יש לכם אולי אופנוע? אופנוע?